ראיתי בקרב שלי אנשים נשרפים, אני צריך לראות גם באזרחות אנשים נשרפים. למה? למה אני צריך לעשות את זה? למה? מה קורה לכם? מה קורה לכם? תבואו בנו כבר. זעקת הלומי הקרב הגיעה היום לכנסת. 20 נפגעי נפש שמו קץ לחייהם בגלל שלא היה מענה והייתה הזנחה קשה של המשרד. לאחר מותו המצער של בר קלף שהציף את עצמו בשבוע שעבר ומת מפצעיו, ומותו של אור דוניו גם הוא הלום קרב מוכר, התכנסה היום השדולה להלומי קרב בכנסת לדיון מיוחד באמצע הפגרה. אני אלון סער, הבן של רונן סער, הוא כבר חודש נמצא במצב של סמך. למה? הוא מתאבד, ניסה להתאבד לפחות בפעם ה-10-11. השאלות שאני לא יכול לישון. אם אתם רוצים, יש לי פה סרטון שלא בשביל את עצמו מול אגף השיקום כדי שיכירו בו. למה אני צריך לראות את זה? למה חייל בעזה שנמצא בפעילות צריך לקבל שיחות מאנשים שאומרים לו תפתח עכשיו את הפייסבוק, יש לייב, אבא שלך מתאבד? למה אני צריך לראות את זה? למה הם לא מקבלים טיפול? למה הם לא מקבלים טיפול? למה המשפחות לא מקבלות טיפול? למה אני צריך לסבול את זה? שמשרד הביטחון ייקח אחריות ולא ישאיר אותנו כלואים. אבל אם הוא משאיר אותנו כלואים, אז הנה, אני תליתי לבד. תלו אותך והכל ממשיך פה כרגיל. בקבוצות של הלומי הקרב יודעים לספר על עוד ועוד מקרים, על הלומי קרב שלא הצליחו להחזיק מעמד והתקרו. למה אתם לא מטפלים בי? אני הלכתי משחרר את הידיים האלה, לא מתחברים גם על הידיים. אני הלכתי משחרר את 40 איש. רצחתי. אז מה אתם פה היום 9 שנים אין לי אחוז אחד? אם עשית שאני נתקחון, עשרות אלפי שקלים, מאות אלפי שקלים, מה נראה לכם? לא ככה זה עומד. אמא שלי סיימה לי בבית חולים שהוצאתי בעזה. אתם קראתם את אמא שלי. אין לי מרציאה. מי זאת הכי נפגעית שלי? מי זאת? יום אחר. אז הייתם לי חוצה גולני. ומאסי. אני מאסי סוגר ככה הביא לך עוד מרגמות על פיצ'ים. מתאבדים, מתבראים. אני נמצא בכל הלך למעלה. מה אתה רוצה פה מכאן? מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה מתזזים אותי בצבא. אף אחד לא לוקח אחר. אף אחד לא מטפל בי. ואני מתעלל. אני צועק, אני משתין בלילה מחוץ טראומה. הוא בא אליי והוא אומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול להתנפל ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול? אתה יכול בכלל להסר בך?